אתה יודע, רצו לקרוא, שאני לא אבואו לי פה, אתה יודע? כן? אמרתי לה, מה זה, נסיעות אני איך? אמרתי לה, נסיעות אני צריך להיות פה כמה זמן. יאללה. אני לא מצליח להבין אותך, זאת האמת. אתה אומר שאתה עובר לשיעור אחר? לא, ללכת עכשיו. אני לא הולך, כי זה יותר נתניה. אני אלך מתישהו. השם ישמרך. טוב, אנחנו ב-149. 149. 157. 157. כן, אז 157. הגענו פה לפירוש. בואו נראה את לשון נתניה. 156, אומר בעל נתניה למעלה, בשורות המודגשות. למטה או למעלה? אה? למטה או למעלה? 156. 156 נקרא קודם כל לחזור על בעל נתניה, הלשון שלו, ערב טוב לכולם. שבוע טוב, השם ישמור אתכם. שהוא באמת עבודה ועמל וגדול ילחם בו תמיד. 157 והיינו הבינוני. ואומר הרב, בעל נתניה 161, אבל הצדיק 161 משה. אז אנחנו קופצים. קופצים. למעלה רק שורות עליונות כרגע, רק שורות עליונות. כן, לשון נתניה. אבל הצדיק נקרא עבד השם בשם התואר. בסדר. רגע. לא נסבך אתכם. תחזרו ל-156 ותסתכלו על העמודה שמתחיל למטה, שהוא באמת עבודה ועמל גדול ילחם בו תמיד. היצר רע. כן, אז עכשיו שורה ראשונה בפירוש של 157. רגע, שנייה אחת. אומר הרב יורם, זכותו כל ישראל אמן, עלינו כל ישראל אמן, בצור ירום, מסביר הרב יורם, כאן היא מדויקת, זה לא משחק, אלא זו עבודה, ולא עבודה שטחית, אלא עמל, ולא עמל שקט, אלא במלחמה ולא זמני, אלא תמיד, בלי שום הפסקה לעולם, בין אם אתה ער או ישן, אוכל או שותה, אתה במלחמה. נכון. כשחיה נמצא תחת ארטילריה, הוא לא חושב מתי אני אוכל, מתי אני אשתה. אין מקום לשאלות כאלה כלל. למה? כי מלחמה. מלחמה זה כמו מלחמה. אתה לא עכשיו נותן לעצמך מכל מיני פינוקים בזמן מלחמה. השאלה היחידה היא אם אני אשרוד. ועל כן, ובכל זאת אומר חובת הלבבות בשיעור ייחוד המעשה, מסביר חובת הלבבות, שמלחמה זו היא נקראת מלחמה זמנית. מה זה זמנית? היא נקראת מלחמה קטנה, כאשר מלחמת היצר היא ארטילריה ללא הפסקה. נכון, זה לא פשוט. חיזבאללה זה יצר הרע, כל הזמן מתקיף, כן? חמאס זה יצר הרע, הרוע שבעולם, כל הזמן מתקיף. וברגע שנרדמו, אז ראיתם מה הוא עשה. אסור לרדם מולם, ברגע שנרדמים מולם, זה התוצאות, חברים. אבל אתה אומר לזה כאילו הם נצחיים, אבל זה לא יכול להיות ככה. כאילו הם נצחיים והמלחמה נגדם בלתי אפשרית, אין דבר כזה. כרגע... אויבי ישראל הם נצחיים? כרגע לא נלחמים בהם באמת. אלא מאפשרים להם לחיות, להתקיים, להילחם. אז כל זמן שאתה משאיר את היצר רע בתוכך, אתה מאפשר לו באיזשהו מקום, נותן לו פתח להתגבר. רגע, עם ישראל לא נחם עכשיו נגד כל המנכ"ל? לא באמת. אלא? לא באמת, זה עוד לא זה. עוד לא ירד להם מחום אחד ימחק את עמלק מתחת השמיים. הבנתי, הוא לא מסוגל לקחת אותו באופן עיוור, בכך שהשם פוקד אותי אני הורג אותו. זה לא מעניין סיפורים אותי. זה לא מטעם ציווי של השם. הבנתי, זה יש עוד... אין עדיין הגדרות. לא, עוד יש סיפור. להם יש הגדרות. מה ההגדרות שלהם? כיבוש ירושלים. אנחנו באים מכל המקומות על ירושלים. מקיפים את כל ישראל לכבוש. יצר הרע הוא כובש את האדם מכל הכיוונים. הוא לא ייכנס מפה, ייכנס מפה. הוא לא יבוא מעריות, יבוא באמונה. הוא לא יבוא באמונה, יבוא בעבודה זרה. לא יבוא בעבודה זרה, יבוא בממון. לא יבוא בממון, יבוא בכל מיני תאוות יש לו. תאוות, בדיוק. אז זה לא חסר לו ממה לתקוף את האדם ולהפיל אותו. אז כן, אומר הרב, מדמה את זה למלחמה. לנו יש מלחמה מולו. והכן,
נקרא מה? נו, אבל זה מעשה, זה התפקיד שלו. בעצם זה התפקיד שלו. ומה התפקיד שלך? שאנחנו נתגבר עליו. ומה התפקיד שלך? בדיוק, זה הוא נותן לנו אותו, חייב את החייב כי תצא שלנו. למלחמה. כן. ראית כך וככה, אז תעשה ככה וככה, תעשה ככה, ושאלתך מדויקת. בדיוק. זהו. אז אומר, בלי פשרות. מלחמה צריך לנצח. שבר את מצבותיהם, הכל בפירוש כתוב. נכון, יפה מאוד. אז כן אומר הרב, כאשר מלחמת היצר היא ארטילריה לא הפסקה, אתה מקבל יריות כל רגע מצלפים שמדייקים מאוד. כל כליאה שיצרה קולעת למטרה. והשיטה שלו היא להתיש את האדם. כמו שנקרא מלחמת ההתשה. מה עשה כבר 10 חודשים חזבאללה? מתיש. ואז מה משחקים טניס? שמשמרך כבוד הרב, מה קרה? שרון. תודה רבה. תזכיר לזרוק. אז הכי מסוכן זה מלחמת ההתשה. למה? כי מלחמת ההתשה זה מעייף. אדם מתרגל. גם השם שלה הוא כזה, התשה. יפה, אדם מתרגל, אדם נחלש. כמו שעכשיו, איך 10 חודשים אתם חיים עם חיזבאללה ועכשיו? תראו למה הגעתם, לאיזה מצב. אין לכם יישובים בצפון, אין עסקים, אין חקלאות, אין ילדים, אין כלום. זה לא נורמלי, אבל זה המחיר על מלחמת ההתשה. בא יצר הרע ועושה לך מלחמת ההתשה 70 שנה. כל יום מתיש אותך מחדש. אם זה שינה בבוקר, ואם זה לשון הרע, ואם זה קנאות, ואם זה שנאת חינם, עושה לך מלחמת התשה, כובש לך חלקים, ואתה מולו מתפשר. דרכי שלום, אולי אני עייף, אני רעב, אולי נקרב אותם, אז בכל מיני שטחים. על כן אדם מה צריך לעשות? עשה לך רע וסתלק מן הספק. כי הרבה לפעמים אדם עושה דין לעצמו, ורואה בזה זיכוי הרבים. מי אמר לך זיכוי רבים? מי אמר לך שפה מותר לך? אולי אתה אסור לך להיות איתם, תהיה זרם לאריות ולא שהוא שואלים. השאלה, כל דבר אדם צריך להתייעץ תמיד עם חכם שיהיה לו רב, שהוא לא ייפול ברשת של יצר הרע. הוא לא ייפול. כן? לפעמים מסדרים לאדם עבודה, פרנסה וזה חובה, אבל איפה ידעו לו פרנסה? לשווק אינטרנט. מה אתה משווק אינטרנט? שהיום כאן בחיים, אתה מזכר את הרבים ומכשיר את הרבים. אז יש הרבה דברים שאדם צריך תמיד לשאול רב. אם לא, נופלי בר מינם. אז גם פה אומר הרב, אנחנו בעמוד 157 עמודי ימינית באמצע. אתה מקבל יריות כל רגע מצלפים, שמדייקים מאוד, כל כליאה שיצר הרע קולעת למטרה. ראיתם? לא צריך אתמול 10, 20, 30 טיל. מספיק טיל אחד, תראו איזה רעש עשה. תראו לכם שהיו כמה טילים מה היה קורה. אז הוא אומר, כל כליאה של יצר הרע קולעת למטרה. השיטה שלו להתיש את האדם, פשוט לעייף אותו. ואז זה אומר הרב, עד שכבר האדם אומר, זה אני כבר לא יכול עליו, זה יותר מדי בשבילי. וכל זה בא מכוח דבר אחד שאין לו ייאוש. היצר הרע מבין שאין ייאוש בעולם. מה התפקיד של היצר הרע? 70 שנה הוא עובד איתך שעות נוספות. אתה יושן והוא ער. חכה לך בסיבוב. כן? אתה לא חושב מחשבות עליו והוא כל המחשיב להכשיל אותך. זה תפקיד של היצר הרע. 24/7. עיר ללא הפסקה. כמו עירייה. אז פה צריך לדעת רבותיי, זה העניין הזה של יצר הרע. אדם במלחמה איתו תמידית. וכל זה בא מכוח דבר אחד שאין לו ייאוש. למי? ליצר הרע. היצר הרע שאין ייאוש בעולם. למה? כי יצר הרע זה לא אדם. זה סוג של מלאך. אם אין יצר רע, אתה לא מקבל שכר. תדעו לכם. אם אין יצר רע... לא תאמצת בכלל. אחרי אומרת הגמרא שהקדוש ברוך הוא אומר אחרי ביאת המשיח, זה חיים שאין לי חפץ בהם. מה זה אין לי חפץ בהם? כי אין כבר שכר ועונש. כי התבטל הבחירה של האדם. אחרי שהוא מרגישה שתתקנו והכניע, יעבור המוות מן העולם, ויביא את יצר הרע מן העולם, ואז יקרא לכל העמים שפה ברורה, וכולם יקראו בשם השם. אז זה כבר ימים שאין בהם כבר זה מול זה. אין כבר שכר. היום אדם צריך לשמוח לפני השריקה. כי היום כל רגע שאתה בא לבית כנסת, אתה עושה אוצרות.
זה פנסיה וקופת גמל, ואתה חוסך הרבה, אבל אחרי שבוע גאולה, נגמר הסיפור, רבותיי. אין כבר יותר מדי, זהו. כשהשם מתגלה, אז זה כבר אין בחירה. אין בחירה. ועכשיו אנחנו בשלבים שאוטוטו השם עומד להתגלות. אוטוטו? כן. כל יום. כל יום, כל רגע ורגע. אבל זה עדיין לא זכו לכולם לחזור בתשובה שעון. מה, לא מחכים לכולם, הרב. לעולם לא יהיה מצב שכולם יחזרו. וקראתי לכל העמים בשפה ברורה. אבל לא יהיה והאלילים מצב. קראו או תכרתון. במצרים, הרב. והאלילים 4 קראו... חמישיות הלכו בחושן, וחמישית והאלילים קראו תכרתון. יש לך ערב רב, יש לך זה, איפה? מחר זה כרת, מה אומר לך? לא, הגאולה של מצרים זה לא כמו הגאולה האחרונה, רק שתדע לך. זה לא אותו דבר. אני אסביר למה. אם אתה מקשה ממצרים חכם שרון, אז זה בכלל, מי אתה הקשת או הקשה? מי מצרים? שנינו ביחד, אני לא חושב. שניכם ביחד. יהוד. יופי. למה זה לא דומה? כי הגמרא אומרת שהגאולה השונה הייתה רק מול מצרים. הגאולה האחרונה תהיה מול 70 עמים, מול כל הכדור. כן, זה שמו הגדול של השם יתברך. וזה שם הוויה ברוך הוא. הגאולה הראשונה הייתה באקיה, הגאולה השנייה תהיה בהוויה, והגאולה האחרונה, על זה נתקן הקדיש. כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין. יתגדל ויתקדש שמי רבה, זה שמו הגדול, שעתיד לבוא. לא יישאר גוי אחד בעולם שלא יכיר את בורא עולם. כן. לא, הם מקשים לי פה, זה כמו מצרים, הלכו 80%, הלכו פה, הלכו שם, לא משנה. כל הנותר בציון קדוש יאמר לו. אז כל מי שיהיה בו קדושה, יישאר בעזר השם. כולם יישארו. לא כולם. הנביא אומר, וצרפתי מביתי בעשירייה. שרוף את זה כסף. זאת אומרת, רק 10, משם היה 20. אז אתה מצדיק את מה שאנחנו אומרים. בדיוק. לא שאני במצרים. מצדיק, אני אומר ש... לא, עוד הפעם. אני לא מדבר על הכמות שישארו. אני מדבר על שיהיה מצב בעולם שכולם, כבר לא יהיה עבודה זרה, לא יהיה עבודת אלילים, כולם יקראו בשפה ברורה בשם השם. אתה חולק על זה? זה אחרי דילול גדול. נכון. מעל 2/3 מן העולם. אז זה מדברים. אז זה מדברים. מה אתה רוצה? אתה תחית הגויים. תחית הגויים שהקדוש ברוך הוא נוקם, פורע אז מהם. זה כולם הכל, מדברים. גם כל מה אצלנו, שעשו. אצל היהודים, מה זאת אומרת? מה, אחד ממשפחה, כתוב איך... אחד מעיר, 2 משפחה. נו. נו, מה אתה רוצה? בסדר, בוא נגיד שהשם ימתק לנו את זה. רמת אביב תהיה שלנו, אל תדאג. בוא נגיד שהשם ימתק את זה. בנה לנו הרבה דירות שם. איפה? ברמת אביב, בנה לנו הרבה דירות. שלא ישמעו אותך. מי ישמע, זה מוקלט. טוב, עכשיו, אומר הרב, גם בסביון. אומר הרב, בר יהודה. השיטה השורתית של האדם, פשוט מלחמת התשה של יצר הרע. מה אנחנו צריכים כאן? היצר הרע עובד על האדם מלחמת התשה. זה התפקיד שלו. הוא מלאך, זה לא אדם שמתעייף, צריך לישון. הוא לא ישן. ועל כן כבר שהאדם אומר, זהו, אני כבר לא יכול עליו, זה יותר מדי בשבילי. וכל זה בא מכוח דבר אחד שאין לו ייאוש, היצר הרע מבין שאין ייאוש בעולם. אם הוא לא יצליח פעם ראשונה, הוא בא פעם שנייה. זה התשה. אם הוא לא יצליח פעם שנייה, הוא בא פעם שלישית, פעם רביעית, זה התשה. חמישית, כל פעם הוא בא בזווית אחרת, כמו שאמרנו. אז יש הרבה יצרה. יש יצרה של אכילה, של שינה, של עריות, של עיניים, של לשון הרע. כמה יצרה יש? לא נגמר. לא נגמר. אז הרב אומר חוות הלבבות, שמי שלא מנהל מלחמה זו בכל רגע, סופו להיות שבוי בידיו. של העצר. כן, ודאי. והיינו, הבינוני. כלומר, הבינוני נקרא בשם עומד אלוקים. ולמה הוא נקרא בינוני? כי הוא תמיד נמצא בקו הביניים. פעם פה, פעם פה. וזה הכי קשה, רבותיי, תדעו לכם. אדם שנמצא בתפר, בקו הביניים, גם מזה, גם מזה, הוא לא פה, הוא לא פה, רציתי להגיד. זה הכי פגיעה קשה. בכל רגע. סליחה? אז הוא חשוף לפגיעה בכל רגע. נכון, המלחמה שלו הכי קשה. נכון, השכר זה הבעיה. שלו- השכר שלו בהתאם. הוא לא גומר בניסיונות. השכר שלו בעצם... כי הוא כל הזמן במלחמה. אז למה הוא פחות מצדיק? כי צדיק כבר הגיע לרף גבוה. אז מה המטרה? להיות בינוני או להיות צדיק? הוא לא יכול. למה? מי כמה שהוא לא יכול? אז הנה, יש לך את ה... הוא הנה, לא, אבל אתה אין לנו... הוא בדרך. הוא בדרך. בסדר, בדרך כן. הוא בדרך. יפה. הוא יתגבר. בסדר. בסדר. הלוואי ויזכה. יזכה בעזרת השם. כל מי שגר בתפר בעזה ויבוא לגור פה במרכז, זה ישתפר במצב. לא.
לא ייפגע. טוב. להגיד שהוא בינוני, ואז כן. יש צדיק. נכון? בינוני, לא, להגיד שהוא בינוני, ואז הוא יהיה צדיק. ואומר הרב, היה כי תמיד נמצא בקו הביניים, בכל דבר הוא צריך שיקול הדעת. זו עבודה גדולה. כל הזמן הוא צריך בזהירות. וזה ייתכן רק אם המוח שולט על הלב. כי הלב בטבעו רגזן מאוד. כן? נקמן, אכזרי, מלא תהילה, מלא ניאוף, מלא תאוות מוזרות. הוא משדר לאדם כוחות רשע אדירים. מי זה? יצר רע. הלב של האדם. איפה שיש את הלב, יש שני חדרים. יש חלל השמאלי, ליבי חלל בקרבי, זה אחד התאים שאנחנו מניחים תפילין. כנגד הלב. כן. אבל מי שימני, מי ששמאלי מניח ביד ימין, זה לא כנגד הלב, כנגד הקו. אז יש שאלה באמת, למה הלב נוטה שמאלה? עשו לו הנדסה תודעתית. למה הוא לא באמצע? הנדסו אותו. שיהיה בתפארת, עשו לו הנדסה תודעתית. שבתי. אומר רבי מלובביץ', אז זה חידוש יפה, סוף כל ישראל אמן. אומר הרבי ידבר כזה. הוא אומר שאתה מדבר עם יהודי, יהודי מול יהודי. איפה הלב נמצא? אחד מול השני. אז איפה הוא נמצא מול השני? איפה הוא נמצא? כאילו ימין. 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 הוא אומר שאתה תלמד שהלב שלך תמיד צריך להיות לחבר שלך. הבנתם? לא, אני נחזור לא על זה. הבנתי. הרבי אומר ששתי יהודים נפגשים, כן, אחד מול השני, אז הלב שלך, מול הלב שלו. שבצד איזה, לא, זה לא ככה, זה צריך. לא ככה. לא מול הלב. הוא אמר זה לא מול הלב, למה אתה אומר מול הלב? עוד פעם, תבינו. הרבי אומר ככה, עכשיו אתה הלב, השם ברא אותך עם יד שמאלי. נכון. אומר למה? עכשיו אתה תעמוד מולי. נו, אז הלב. לאיזה כיוון הלב שלי יהיה? כיוון הימין שלך, כן. בוא נקבל. נכון? קוראים למי? זה לא לב. למה לכיוון ימין? הוא אומר שהלב שלך יהיה לחמן חברך בחסד, שזה יהיה לימין ולא בשמאל. זאת אומרת, איך תהפוך את הלב שלך שיהיה לימין? על ידי שאתה תביא אותו לחבר שלך. זאת אומרת, כל מה שהלב שלי צריך להיות למה? כיוונו. בשביל להתאים לזולת. כי כל הבעיה, הלב זה לא בשבילי, לי הוא לא עושה רע. למי אני עושה רע? לזולת. כמו שעכשיו אומר הרב. כן. נכון? כי התאוות גורמות שאתה עושה רע לזולת. אבל הוא אומר שאתה תבין שהלב שלך שמאלי ושהוא יהיה חבר שלך בצד ימין. שהלב שלך יטיב לזולת. הבנתם את הרעיון של הרבי? אתה הבנת הרבי? לא הבנתי. לא הבנת, לא הראת לזה. תפסתי את העיקרון. תפסתי את העיקרון, עוד לא נכנסתי לזה ממש. הראת לזה או לא הראת? פלוס ומינוס. הלב שלו בימין, גם שלך הלב, אצלו, גם כן מימין. לא. זה ימין. זה מראה. אם הוא רואה אותך גם כן, הוא רואה מה הוא רואה, נכון. הוא רואה גם מימין. הנה עכשיו אנחנו, קח לך, הלב שלך בצד שמאל, שלי בצד שמאל, נכון? יופי. אבל שלי כנגד ימין נותן לכיוון החסד. יופי, אני כן, בטח גם כן נכון. זאת אומרת שאתה תהפוך את הלב שלך לחבר שלך שיהיה ימין. פלוס מינוס. כך אומר הרבי. הוא אומר, אז כן, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצד שמאל. נוטה לשמאל, לא ממש בשמאל. נוטה לשמאל. אז הכל... במציאות, אגב, הלב באמצע. הוא טיפס. אז בגלל זה אני אומר... לא, העולה אתה הולך לכיוון שמאל. אבל אני אומר לך, הלב הוא באמצע. בגלל זה אנחנו אומרים שהוא נוטה לשמאל. הוא לא שמאל, הוא נוטה. סמני כחותם על ליבך. אנחנו מניחים את התפילין, התפילין מכניע את היצר רע. כשאתה מניח תפילין שאתה צריך לקבל שאתה מכניע את התאוות. זה הכי קרוב כן? מכניע את התאוות. לפי הארי אין דבר כזה איתר יד. לפי רבנו הארי גם איתר יד מניח בשמאל. לעולם. בגלל זה אם אדם כותב, אם הוא שמאלי, לפי רבנו הארי, לפי הקבלה, עושה שתי תפילין. עושה יד אחד לימין, לפי מרן, שולחן ערוך, ועושה תפילין אחד לשמאל. הבנת? הוא מניח שני תפילים כל אתה יום? הבנת? יש מישהו שמאלי? לא, אתה מניח בשמאל, לא? איפה אתה מניח? מישהו כותב בשמאל? יש כאן שמאלני. עכשיו, אם... אולי קודם עוד ככה פעם, רב. אני אסביר. אדם עכשיו שהוא שמאלי. אדם שהוא ימיני, איפה הוא מניח? בשמאל. כן. אדם שהוא שמאלי, איפה הוא מניח? ימין. זה לפי מרן, שולחן זה ערוך. השמאל שלו. יפה. יד ימין. לפי רבנו הארי, לפי הקבלה, לעולם בשמאל. אין דבר כזה להניח בימין. אפילו אם אתה שמאלי. כי ככה אתה מצווה מראש. גם יש בזה היגיון, אני חושב. מה ההיגיון? צריך יד כהה. הלכה, יד כהה צריך. כן, אבל... הגמרא דורשת, זה יוסף. יד כהה. הגמרא דורשת. לפי הגמרא אין דבר כזה, לפי שולחן ערוך. רגע, אין דבר כהה, כזה. מאיזה מילה זה לפי- יוצא?
מה זה, איך אתה לומד שזה מיד כהה בתוך פירושו חלשה. איך? היד החלשה. איפה כתוב את זה בשפה של הציווי של השם, הציווי של השם? הגמרא אומרת את זה. בדורש פסוקים על ידך עם ה' בסוף. זהו, יד חוק, היד כהה, זה אני הבנתי את הפסוק. יד חוק, אז יד הגמרא כהה. דורשת, זה יד החלשה. איך? יד החלשה. יד החלשה. ובאמת, בסדר. למה שמאל צריכה להיות חלשה וימין צריכה להיות חזקה? לא יודע. תמיד אמרנו, ימין מקרבת ושמאל מרחקת. יפה מאוד. זאת אומרת, שמאל, שזה גבורות. ימין מקרבת ושמאל. השמאל זה גבורות, זה דינים. אז בדינים וגבורות תהיה חלש. בחסד תהיה חזק. זה העניין שימין מקרבת ושמאל דוחה. אבל כבר אמרו רבותינו, בדיוק, היום אין שמאל. למה? כי היום כל העניין של החינוך והתלמוד תורה והעניין של הדור החלש, צריך שכן החסידות באה ב-500 שנות האחרונות, הבעל שם טוב. למה החסידות באה ב-500? שבכל מצב תמיד תקרב. גם ימין מקרבת וגם שמאל מקרבת. כי העולם היום לא יכול לסבול דין, רק אהבה. זה תיקון אהבת חינם. גם הקפידו בשלושת השבועות. כבודו מבין? קלטתי פחות או יותר, צריך לשבת על זה יותר בישיבות אין דעת. שמאל דוחה היום. היום אי אפשר אין לעשות מורי, את זה. אין מורי עם אין שוט מורי היום. עם השוט. הוא יצא לפנסיה. אז למה המורי עם השוט יצא היום לפנסיה. רק זהו. חטיפים ממתיקים. קיבלנו בשלושת דיברנו. השבועות, בנווה בביסלי. ברד. כן, בהלכה מובא בשלושת השבועות, נכון, שמהשעה נכון. הרביעית עד השעה התשיעית זה שעות סכנה. נו. זאת אומרת, לא ללכת יחידי בין חמה לצל, ולא, מה עוד היה שם יוסף למדנו? וגם לא להכות את הילד. הילדים. כן. בסדר, למדנו את זה בגמרא. נו, אז גם מה? מובן שמותר להכות אחרי השעות ולפני השעות. וואו. בכבוד, אז המורי עדיין קיים. כן, אז עכשיו אנחנו על הבינוני. אומר הרב, כי הלב בתברוח זן מאוד, נקמן, אכזרי, מלא טינה, מלא ניאוף. חכם, יש לך ספר? יופי. מלא ניאוף, מלא תאוות מוזרות, הוא משדר להם כוחות רשע אדירים, ועל זה דוד המלך היה צועק. בבכי רב, לב טהור ברעלי אלוקים, ורוח נכון, חדש בקרבי. אומרת הגמרא בסוג קנון ב', טהור נקרא דאיקה לב טמא. למה אתה אומר לי לב טהור? מה שיש גם לב טמא. כי באמת הלב הוא טמא. אבל דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה מיוחדת, שיברא לו לב טהור. הנה תסתכלו בשש מתחת לקו, מה כותב המלבין, זכור לקרוא לסנמנו, על הפסוק זה שהלב הבלתי טהור יהיה בתולדתה, כלומר החומר בתולדתו יש לו נטייה אל התאווה. ככה נברא האדם, מה לעשות, והוא נברא כזה והוא צריך לתקן. רגע, אבל זה נוצר כדי שהבני אדם יתרבו. אז איך בלי התאווה אפשר? הוא אמר את הפטנט הזה. תעשה אותו בקדושה. אז זה לא אומר לא בטל. בקלקול, לא בקלקול. לא, יש לא, לא הבדל. הבנתי, זה ברור מאליו שזה לא הכוונה לעשות דברים כן. לא טובים שיצא מזה ריבוי ודאי, אנשים. בדיוק. בוודאי שלא. רק בעיתן של קדושה. זה- עם ישראל לא מקווה שירצו הרבה ילדים שיהיו חס ושלום, לא רוצה אפילו על להגיד. דוד המלך, מה נאמר שחטא בבית שבע, נכון? יש כאלה שלא אומרים חטא בית שבע, אבל יפה, אבל סוברים מה את זה הגמרא גם אומרת כן. שחטא או לא חטא? לא, אומר תמיד חטא, אני לא טועה. אבל חטא, עשה על זה תשובה או לא? אכלה פגע, אומרת הגמרא. הקדים את הזמן, דחק את השעה. אז מה קרה עכשיו? בסדר, אז בת שבע, אם הוא מוזמנת לו מי ימי ששם בראשית, היא הזיווג שלו. אבל אתה רואה שאפילו דוד עשה על זה תשובה. אז פה ומה, אתה... אם הוא נועד לזה, אז מה צריך לעשות תשובה? אבל יש דחק את השעה. דרך, יש דרך. אם אתה עושה את הכל בקדושה או בטהרה, אז זה מה שרוצה השם. לא על זה באת בתביעה עליו, לא על זה. וואו, על זה בטח. שהוא נהרג. שהרג את הוא אוריה הרג מישהו, הוא הרג מישהו בשביל זה, שלח אותו לחזית, שלח אותו לחזית. בקדושה, מטהרת מטומאתה. בטח. היא הייתה אחרי נידה כבר והכל וטבלה. כן. וואו. הוא כן, אבל מה... מחלה פגע, נכון, אתה צודק, זהו, זה עליו, בחרב בני עמון, שהוא נתן להם להתגאות שהם הרגו את אוריה החיתי. אז מה הוא צריך לעשות? מה היה צריך לעשות דוד המלך? תשובה? לא, לפני זה, מה היה צריך לעשות? מה מה זאת אומרת?
הוא שלח את אוריח איתי לחזית, נכון? כדי שירכוש את אשתו. לא, זה לא, יש אחרי גם פה- מעשה. זה אחרי מעשה. גם פה יש שאלה, הרי כל בית דוד אחרי יוצאים מעשה. לצבא, זה נותנים גט חמדה, זה לאנשים הייתה שלהם. חמדה. כן, היא הייתה נותנים כבר, גט כן. לאנשים שלהם. נכון, היא הייתה כבר... נותנים גט. אבל סוף סוף, עכשיו זה לא השיעור שלנו, אבל בכל אופן, מה אני רוצה לומר? שפה מה שמתכוון הרב, שמה שאתה מנסה לומר, שמה יעשה אדם? זה יצר, אז איך אלו ילדים? אנחנו לא מדברים על דברים בקדושה, מדברים על עבירות. אז עכשיו הרב אומר, כלומר, החומר אותו יש לו נטייה לתאווה. אז אדם, בגלל שיש לו תאווה, אז הוא לא משתלט, אתה מבין? השבוע, ביום שישי, היה אצלי איזה רב, והוא מספר לי שבבני ברק, הוא כבר לא יודע מה לעשות, וכמה ילדים נופלים לו בבני ברק בישיבות. עכשיו, יש לו עוד בן, שרוצים גם לשחרר אותו. למה? בני ברק, תקשיב טוב, אנחנו מדברים פה על יצר הרע, בני ברק, הם נפגשים בישיבות, בזמנים, אחרי בורחים מהישיבה בערב, עם בנות סמינר, ביחד יושבים ובנים בנות. אז מה אתה עושה עכשיו? אתה מבין? זה בישיבה, אלה בנות סמינר, בבני ברק, הולכים אחרי ההורים, אחרי הגב ואחרי הכל, והם מתרוערים ביחד, בנים בנות. אז זה מדובר, אז יש תאווה, זה חומר, ערכו, נכון? בלתי נזמן. ומה נעשה? אז אם כך זה בלתי אז נזמן. עכשיו, בסדר, אבל עכשיו מה נברא אדם? לתקן את זה. לתקן את זה בקדושה, זה כל העניין. בראתי יצר רע, בראתי לא, תורת הבלין, אין ברירה. אם אדם לא עוסק בתורה, איפה יגיע? השם יודע מאיפה יגיע. כן? ממש. היה בשבת אצלו בית כנסת מישהו, בזמן שאני אעביר שיעור, וישב איתנו, ואמרו לי שהוא לא ביישוב הדעת. ובאמת, שיגע אותנו כל השיעור. חבדניק של הרבי, היה יושב עם הרבי, היה מעביר שיעורים באמריקה. גירשו אותו באמריקה. בגלל שהוא התחבר לכל מיני אנשים באמריקה, אנשים או נשים? הוא הגיע למצב, הוא ככה הוא טוען, שכנראה הביאו לו סמים או משהו, לא יודע מה, והוא נפל באריות, נפל במשכב זכור, נפל בכמה דברים, והיה לו ילדים ואישה, כולם נידו אותו מהקהילה, זרקו אותו מאמריקה, והוא בא לארץ. הוא חי עכשיו פה בתקווה, הומלס, 4 אנשים בחדר, יחד עם ערבים הוא חי בחדר, והוא בלי יישוב הדעת ממש, אפילו להתפלל לא מסוגל. תראה אותו מזקן, תראה אותו חבדניק ממש, עם מגבעת, עם הכל, תראה אותו חסיד, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. יש לו אחים ברחובות, גם לא מקבלים אותו. הבנים שלו, הבנות שלו, לא מכירים בו באמריקה, לא מכירים בו. ואתה רואה אותו, הוא מדבר, הוא שולט בחסידות, באדמו"ר הזקן, ברבי, אתה תשמע אותו מדבר, אבל מה? פתאום יש לו פחדים, הוא נכנס למכל מיני דברים, למה הוציאו עליו מיטה, אמרו לו שהוא חייב מיטה. ומי שזרקו אותו, אבל הוא אומר שהוא לא יכול להשתלט על זה. הוא אומר שיש לו נפילות. מאז יש לו נפילות. הוא יודע שהוא לא טוב, הוא אומר, כולם צדיקים, אבל הוא נופל והוא לא יכול לצאת באמצע רע שנכנס בו. הוא לא מסוגל. אמרתי לו, תגיד, אם הרבי לא תיקן אותך, אז מה? הרבי לא ראה אותך ככה? הוא אומר שהרבי כן, דיבר איתו כמה פעמים ואמר לו. אבל הוא אומר שאפילו נפל, ותשמע אותו איך הוא מדבר על משפחות, קהילות גדולות שהוא מכיר, והוא שולט, ושלחתי אותו לרב, ושלחתי אותו כמה פעמים, אבל הוא אמר שהוא כבר דיבר איתם, דיבר עם זה, דיבר ההוא, ושלחתי אותו לרווחה, שיעבירו אותו לפה, ניסינו לעזור לו, שיעבירו אותו לבניין החדש, 2 בחדר, שלא הם ערבים, הוא לא מסוגל, יש לו תאומה, הוא אומר, אני יושב פה באוסף חיים, אני פורח, אני רק יוצא מפה, רוצה למות. אתה מבין? אדם בלי כסף, בלי כלום, לא משפחה, הומלס, נפל. ואיך זה קורה? אתה רואה, ארצות הברית. הוא אומר שהיית בארצות הברית? אמרתי לו, לא, ברוך השם. הוא אומר לי, טוב, אם אתה אפילו בארצות הברית, אין ביטוח לאף אחד שם. כך הוא אומר, אין ביטוח לאף אחד שם. הוא אומר, אני אומר לך, כל האדם שהגיע לשם, אין דבר כזה, הוא לא מועד. זה הגיהינום. כך הוא טוען. הוא אומר, הניסיון שם זה שם מרחם. למה? הוא אומר, כסף שם, היצר הרע נותן מהר. זה קל לעלות שם, קל לעשות דברים שם, אבל הנפילה היא באה מהר מאוד שם. מכל מיני תאוות, מכל מיני דברים, הוא אומר, זה כמה שאדם גדול יותר,
ככה... סוד גדול יותר, זה לא פשוט רבותיי, תדעו לכם שזה אמיתי, זה אמיתי. זמרי בן סלום מהפרשה, איך פנחס הורג נשיא. ישראל. יש אומרים שהייתה אחות של ציפורה, דרך אגב, בגלל זה אמר לו למשה מי יתיר לך אותה, זאתי גם אחותה, היא אשתי, מי יתיר לך ציפורה? יש מחשבים שזה עוזרים ככה, נשיא, זמרי בן סלום, למרות שהייתה גיגוש של דינה, אבל ראש שבט, היא הלכה למשה, משה גירש אותה, הוא לקח אותה, ויש אומרים שבגיגוש הוא יותר גדול ממשה רבנו, יש כמה מפרשים על זה מדהימים, אז מה תגיד אז ראש נשיא? נשיא בעם ישראל, אז מה, אני יותר טוב מזה? יותר טוב מזה? אז תבינו על מה אנחנו מדברים, אין אפוטרופוס לעריות רבותיי, אין, תשכחו מזה. תשכחו מזה. זה, אתה רואה, הנה הפרשה הזאת באה לנו בקיץ, באה לנו בזמן הזה, שאדם צריך להיזהר ולדעת תבוס ואב כנגד העיניים, וכמה שאנחנו מנסים ומשתדלים, וזה קשה, כל יום מלחמה חדשה. כמו שהרב פה כותב, מלחמת התשה. אנחנו במלחמת התשה. אתה כל יום בבוקר קם מהשינה, רבי יובל, זה כל יום מחדש. אבל זה כל הזמן... הניסיונות, זה כל יום מחדש. זה מלחמת התשה, כמו שכותב הרב יורם. אתה ער, אתה יושב והוא ער. הוא מחכה מתי תקום להכשיל. וזה, אדם צריך לדעת. אם אדם לא יודע מה זה תורה, מה זה יצרה, איך הוא יזהר, איך הוא ילמד? איך הוא ידע? תראו את החוב, כמה קשה להיות בחוב, השם ישמור ויציל. תראו מה הולך. איפה? אנשים על שנייה דורגים אחד השני. על דיבור, על מילה. אתה לא יכול לדבר עם אף אחד. אז פה אומר הרב, כמה צריך לעבוד? כמה אדם צריך לעבוד? אז הלב מיסודו הוא טמא. אומר הרב, הלב מיסודו הוא טמא. וכמו שגדול אמר על פסוק זה שהלב הבלתי טהור יהיה בתולדה, כלומר החומר בתולדתו, יש לו נטייה לתאווה. אין מה לעשות, ככה הוא נברא ואתה צריך לתקן אותו. עד שאם ירצה השם לתקנו, שלא יתאווה לרע. תראו כמה אנחנו קריאות שמע צריכים להגיד ביום. למה? בשביל לשעבד את הלב לקדוש ברוך הוא. אתה קם בבוקר קריאת שמע, בערב קריאת שמע, קריאת שמע על המיטה. כל פעם קריאת שמע, סליחות קריאת שמע, כל פעם קריאת שמע. למה? בשביל להכניע את הבעיה הזאת. יתאווה לרע צריך בריאה חדשה. ועל זה אמר לב טהור ברא לאלוקים. שיברנו ליבו ביראה חדשה שלא יתאווה עוד לרע. אז איך אדם יכול להכניע? שלא יתאווה עוד לרע. אז הבינוני זה המלחמה שלו כל היום. ואנחנו הרי לא צדיקים, ואולי בינוניים, אולי, אבל אז אנחנו, כולנו, בסירה הזאת, שכל הזמן, כל יום צריך להילחם מחדש. נס של ערעור שעולה, אנחנו למעלה בכנח, 158. למעלה שורה שונה, נס שכל הרהור שעולה מהלב צריך להגיע למוח. המוח זה הבית דין. המוח מחליט אם לשמוע ללב או לא. סלקציה. בדיוק. אני קובע, לשמוע ללב ליצר, לעשות את העבירה, או שאני דוחה אותה. וזה אותיות מלך. מוח, לב, כבד. אם אתה הולך בצורה הזאת, הרב יובה שליטה, אז ניצחת. אבל אם אתה הולך באותיות למך, הפסדת. למה? כמו עכשיו, יש לך פה ממשלה, יש לך פה שלטון, יש לך פה צבא, כולם קרסו. למה? המוח לא עובד. מה עובד? הרגש. ערבים, שלום, שטחים, אחים שלנו, קרה לך. אוכלים שם, הולכים לא מצייתים לתורה בפשטות. יפה, בדיוק. אז לא זה מבינים. בפשטות, לא מצייתים לתורה. לא מבינים מה זה עמלק, לא מבינים איך נלחמים, לא מבינים איך עושים. אז זה מה שרוצה, אין מוח, אין דעת. הגלות זה גלות הדעת. בית מקדש נחרב, אין דעת. למה? בית מקדש נקרא דעת. ההלכות בית המקדש. המוקד של המוח. והתפילין זה אותם דבר. בגלל זה צריך להיות ריבוע וכיוצא בו, זה בית מקדש על הראש שלך. למה? אתה מכניס דעת. התפילין נותן דעת. ברגע שאתה מניח תפילין כשרות כמובן, יש הרבה לא כשרות לצערנו, ברגע שאתה מניח תפילין כשרות כמו צריך, אתה מקבל דעת, זה נקרא בתישה בלשון הקבלה. זה בוטש. כל יום זה גם מלחמת התשה. אתה שם את התפילין, זה בוטש, עד שאדם יזדכך. אין סוף לו, אין סוף לזה. מה זה יזדכך? יש סוף לזה? עוד יותר... אתה משווה את עצמך כמו שאתה... לא, אני מדבר על התיאוריה של הדבר, לא מדבר על... לא, זה גם מעשי. זה גם מעשי. אדם שמניח תפילין כשרות כמו שצריך ומתפלל לשם, מניח טלית, יש לו בתישה, עם הזמן... חסן. הוא מתגבר על יצרה. כן, חסן. זה עובדה. זה עובדה. אם אדם עושה את העבודה שלו כמו שצריך, זה עובדה שהוא יכול לנצח את יצרה.
אם פגשך מנוול זה, מושכהו... בית המדרש. רגע שאדם מתקדש, אז הוא יכול להתגבר עליו. אז אומר הרב, כן, מה שהוא רוצה, אבל המוח יחליט. הצדיק, הרב יובל, יגיע למעלה שהלב שלו הוא אפס. לך אמר ליבי, כל ליבי הוא שלך. אם כן, מי עובד אותך? רק המוח. המוח הוא ישר כמו פלס, הוא לא רואה כלום בעולם הזה. אין מושג של רחמנות במוח. אם יצורך הוא חותך על הבשר החי. למה? זה דעת, בית משפט, דין. זה בית דין. אם לפעמים אתה רוצה עכשיו אפילו עם הבן שלך, עשה איזה עבירה, מה אתה עושה? מה אומר לך המוח? תן לו! מועד בו. למה? פגע לך בכבוד, פגע לך בבית, מה אתה עושה? אפילו הבן שלך שאתה אוהב אותו, מגרש אותו. יש שישב חמר עביד הבן שלו, ברגע שהוא עכשיו, הוא קצת צד מהישיבה, הוא ישב בחג, וזה בן לא ראשון לא שני. אמר לו חביבי, אתה בדרך עם השניים הבאים. איים עליו, אמר לו אחרי 9 באב, אם אתה לא מתיישר, אתה לא בבית, אין לי כוח יותר בשבילכם. אין. אמרתי לו למה? אמרתי לו, תזרוק אותו גם אותו, אומר לי, אני מעדיף, אני בפיקוח נפש, אני לא מכיל את זה. זה הניסיון שלו. אני לא מכיל את זה. אבל זה לא טוב. הרב אורי זוהר אמר... להשאיר את הילדים בבית. הוא זרק אותה. אתה זורק זה אחרי שהוא זרק אותה. הרב אורי זוהר עליו השלום, שהוא אדם אמר שזרוק את מי שבישיבה, זרוק אותם, את אלה תשאיר. אבל אתה יודע מה הוא עשה. הוא זרק אותם. אחרי שהוא הבין שהוא טעה, אורי זוהר, עליו השלום, זכות כל סלמן, אחרי שהוא זרק אותם, הוא אמר, הלכתי ואספתי אותם מהמדרכות בירושלים ומהפאבים, והחזרתי אותם הבית, ושיעשן לך בבית, ושיעשה לך מה שהוא רוצה בבית, ואחרי לך שבת, ועד תגיד לו, לך מפה. בדיוק. זה הדור שלנו, אני מסכים עם זה. לא מגרשים היום ילד, בדור הזה, לא מגרשים. זה כבר בבא סאלי, יש היה סיפור גדול מאוד, שהיה לו בן, והיה לו במשפחה שם היה אחד שהיה מחנה שבת. אמר לו, אל תעשן בחוץ. תשב בבית תעשן. שאלו אותך מעשן. היה שאלו בבית מעשן. מה אתה יכול לעשות? זה ניסיונות שקשה אי אפשר להבין את זה. אבל אל תנטוש. זה הגדולה שלנו. אתם יודעים שאתמול דיברנו על בעל התניא. בעל התניא, אתמול דיברנו עליו. היה לו 2 בנים. בן אחד שלו, זה קשה להגיד, בן אחד שהוא הפך להיות המלאך. המלאך, היה את השם שלו המלאך. המלאך, ככה קראו לו. זה היה פרוש מן העולם. ובן אחד כפר. כפר, יש רואים נהיה כומר. בן אחד שבא לתניא. כפר, עזב את היהדות. עכשיו, שתבינו איזה ניסיונות אלה. זה לא ממנו, הכל רשום. זה לא ממנו. הוא עושה, הוא אנוש, סך הכל בן אדם. נכון, אנחנו לא מה מאשימים יכול אותו. לעשות יותר מעבר? אנחנו לא לפצח מאשימים. סלעים, מה משה, לא, זה לא הנקודה. הנקודה היא איך מתמודדים. לא נקודה של האשמות. עכשיו אף אחד לא מאשים כלום. אתה, מה שבכוחך לעשות, עשה. מה שיצא, מאתו יתברך, אין מה לעשות. זה השיטה, זה האמת גם כן. נכון. עכשיו, כמה תלחם. זה מה שאנחנו מסבירים. מורי, אפילו... אז יש כאלה שלא יכולים לראות את הבן שלהם מחלל, תבין, הם נהיים חולים. הם חולים. אין את הכוח לעשות הפרדה. יש אנשים שלא מכילים את זה. כן, זהו. זה לא חילונים. הבנתי. זה לא 50, זה רבנים. שעכשיו הוא מרגיש שהוא את כל העולם שלו החריב. זה לא נכון. הוא לא יכול לצאת לרחוב. למה? זה לא שייך. לקיקי אדם, אתה לא מבין. שאנשים גבוהים ברמה שלהם בתורה, בשבילהם זה... פצצה. כאילו הרגת אותם. כן, פצצה. זה לא אדם שהוא 50. הוא אומר, יאללה, דעמם. זה לא, אין פה דעמם. זה אנשים שאתה הורג אותם. קשה לדון שלא לדון. בדיוק. אי אפשר לדון את זה. זה אנשים. אי אפשר לדון על זה, בכלל. הוא אומר, אין להם כוחות. מפרקים את עצמם, מפרקים, הבתים מתפרקים כאן. אם יקרה אחד, בן של חבר גם, שלפני שנה הוא הגיע עד שערי מוות בישיבה. עד שערי מוות. הוא רזה, אני פעם אחת ראיתי אותו, אמרתי לו, תגיד, מה קורה? מה, אתה עושה דיאטה? מה קרה לך? הוא לא דיבר איתי, לא הבנתי שהוא נכנס לטראומה בישיבה, בגלל בעיות של רבנים שהיו שם כל מיני דברים, הוא נפל בתפר בין הישיבות, והוא הגיע למצב של פיקוח נפש. היית רואה דחלין הולך, עד ששיקמו אותו. שיקמו אותו. כן, אז גם פה זה לא קל, זה לא קל. זה לא קל. אז אתה רואה שפה יש מקרים
שאדם צריך לדעת שיש הרבה בעיות, הרבה תאוות גם בעולם החרדי. אתה חושב שאתה יכול לסמוך על המלמד, אתה יכול לסמוך על המורה, אתה יכול לסמוך על הבית ספר, אבל זה לא תמיד עובד. נכון, זה אשליות, לכולם יש יצר רע. יש פרסום ואתה בזה. לא יודע מי יכול לקלקל לך את הילד. נכון, זהו בדיוק. כי שורה תחתונה, הילד יקבל רק מהבית. שורה תחתונה זה הבית. איך הבית? זה מה שיהיה. זה עמוד השדרה. בדיוק. והוא צריך כל הזמן את התמיכה שלך. זאת אומרת, התמיכה שלך. אתמול למדנו קצת חסידות, אז היה איזה רב גדול, שהבן שלו קם ב-11 להתפלל שחרית. ואיפה הוא התפלל שחרית? קם בבוקר, הולך בית כנסת. הניח תפילין בבית, צנית, ובדיוק האבא נכנס, ראה אותו בבית, עם תפילין וטלית בתוך החדר, קם ב-11 בשינה, נתן לו נשיקה. אמר, אשריך. כל הכבוד לך. אני גאה בך. אבל אבא אחר, שהוא קטן במוחין, מה הוא יעשה? עכשיו אתה קם, חשבתי תבוא לנץ, היית במקווה, נתחיל לקסח, להיכנס בו, גמרת ילד. הוא מרחק אותו. גמרת ילד או לא? גמרת ילד. אתה לא מבין שהוא לא שם. הוא לא שם, אם אתה נלחם. אבל זה שעכשיו נשק אותו, מה עכשיו? מה זה? שם לו דלק טנק מלא או לא? שם לו דלק פול או לא, אילן? שם לו פול! אז אנחנו הטיפשים. אם אתה קונה חוכמה, אתה יודע להתנהג עם שכל מול כל בריאה בעולם. בדיוק, זה נקודה. שאתה לא מצליח, זה סימן שאתה הבעיה. צריך לדעת מתי לשתוק, מתי... אתה לא נכנס לשכל של הילד. זה נכון מאוד, אין מה לדבר. זה חינוך. תחנך את עצמך קודם, אחר כך תהיה מחנך. אבל אתה לא יכול להיות מחנך ולא לחנך את עצמך קודם. וכל אחד חושב שהוא מחנך. טוחנים מים. זה חוכמה עילאית. אני אספר לכם סיפור מדהים, תשמעו על הפרשה. פנחס בן אלעזר בן הכהן, איך התכהן? רגע. פנחס הוא אליהו, קנאי לשם. קנאי לשם. שומע חכם אילן? קרנו קינטי. והנה קיבל בריתי שלום, חיים נצחיים, חופש עם מלאך המוות, חי 400 שנה, הוא וזרעו. פתאום אתה רואה הפרשה ממשיכה, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ראש העולם, מבקש ממך, יפקוד הקדוש ברוך הוא אלה רוחות לאיזה אדם שיהיה מכניס, מרצית העדה, לפני שהוא נפטר מן העולם. מה קרה משה רבנו פתאום התבקש מהקדוש ברוך הוא, תמצא לי מנהיג? למה? פחד משה רבנו שפנחס יהיה המנהיג. אמר, בוא של העולם, רק לא זה. זה תשאיר אותו עם הסכינים שלו מול כוזבי בצור, לא איתנו. אנחנו לא רוצים אחד כזה, תפקוד אלוהי רוחות, תן לנו איזה מנהיג, תן לנו איזה מישהו שאנחנו... משה יושב מהבוקר עד הערב, שופט העם, אמר לו, יתרו, מה, אתה רוצה למות? ענווה, יכל להיות בעוד דעה, יכל לקבל את עם ישראל, לשבת איתם, להיות... יריד להם מן, הביא להם תורה. אומר לו, זה מה נעשה איתו? זה. מי שדבר איתו את כל, זה לא עובד ככה. צריך מישהו. אמר, אתה צודק. אמר הקדוש ברוך הוא, קח את יהושע. למה יהושע? למה יהושע? מה טוב ביהושע? אומר, יהושע גבאי. בבית כנסת. נו, אז אם הוא גבאי, הוא מטפל במזגנים. לפני שבאים הציבור, תשים 18, תשים 20, יש צ'אי, יש קפה לבן, יש קפה לחום, יש עוגיות, מסדר להם הכל, זה דעת לב האדם. אז חביבי, מסדר כיסאות, אתה בכנסת, יכול ללכת לפי הראש של זה, והראש של ההוא, וכבר מכיר את כל הציבור, והוא מטאטא ומנקה, ומסדר, לא, סתם גם הוא יהושע מסדר את הכיסאות, נאמר לך שהוא גבאי, אם הוא לא גבאי, הוא לא יכול להבין את הציבור רגע. מי יבוא לבית כנסת? בניין לא יהיה לו. אם הוא לא יתוותר ויתכופף, חכם שרון יחפש בניינים כל החיים. יבוא ישלים לו את העשירי, נכון? אז עכשיו שהגבאי הוא טוב, כולם אוהבים אותו. כולם באים, נפתח להם הלב, יש הכל, יש קפה. וכולם מומתים. סודה, מים קרים, הכל טוב, משתבח שמו, לא חסר כלום, אז באים. אז זה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח את יהושע.
יהושע פני לבנה. למה משה לא יכל להיות? למה משה לא יכול להיכנס לארץ? משה רבנו היה פניו כחמה. כן. אומרים רבותינו, מה קרה עם משה רבנו? מתאים לדור דעה, דור לאה, דור המדבר. מלאכים. הקומה של משה, מה אתם יושבים את הסלב ואוכל בשר? אני בשר? משה רבנו בשר? מאיפה אביא לכם אני בשר? דברו איתי על מלאכים, דברו איתי על מן. איש חנם אביר, אני איפה קומתו? עכשיו, משה לא חגס לארץ. ברגע שחס לארץ, מה זה? זה גשמיות. משה רבנו לא מתאים להיכנס לארץ. ירצו שיפודים, ירצו סטייקים, ירצו אוכל, משה מה יגיד להם? לא, תורה. שבט לוי. אז משה לא מתאים להיכנס לארץ ישראל. משה מתאים לדור דעה. תן להם מן, תן להם מדבר, רוחניות, רק תורה. כן, הרב רב לא יכול לעמוד בזה. אבל יהושע, שמעת עליו, אומרים רבותינו, כל ספר יהושע, שמעת תלונה אחת של עם ישראל ליהושע, כל ספר, אומרים רבותינו, אין תלונה אחת שבה עם ישראל תלונה על יהושע. כי יהושע כבר היה מוכן מראש למלא את התפקיד הזה. בדיוק. למה? הוא ידע. אומר, וזה משל, שהיה רב אחד, היה לו 2 שיעורים ביום היה נותן לציבור. בין שיעור לשיעור היה לו נותן חצי שעה הפסקה. אבל מה? היה עושה להם שקם בחצי שעה הזאת. מה היה נותן להם? אומר להם, רבותיי, יש בחוץ מזנון, בורקס חלבי, בורקס פרבי, פיצות, יש ביצים, יש הכל יש טעמי, יש במבה, מה שבא לכם. עוד חצי שעה מתחילים שיעור מספר 2. יש תפח שיעור, אתה רואה, כל יום אין מקום בבית כנסת, לרוב אנשים שבאים, ואחרי השיעור השני, רבותיי, יש עוד הפעם מזנון, קפה, צ'אי, הכל, מה שאתם רוצים, הכל מוכן לכם. יום אחד הוא היה צריך לצאת, אז הוא הביא מחליף, אמר לרב, המחליף שלו, אמר לו, תראה, אני לא פה כמה חודשים, אתה עושה ככה, שיעור ראשון ככה, אחר כך הפסקה, אל תשנה כלום. אתה מביא להם א', ב', ג', ד', שמעת? אחר כך שיעור שני, אחר כך אתה מביא להם א', ב', ג', ד'. אין בעיה. והנה אחרי חודש, שהוא נותן את השיעור, הוא רואה נמשכים, בורקס, אוכל, הוא מתחיל להתחמם, הוא מתחיל לקבל עצבים, הוא לא מתחיל להכיל את זה. אז הוא יצא להם ביציאה, תגידו, אחרי חודש, מה זה פה, מסעדה? אתם לא רואים שאתם עגים את השיעור? מה, פתחתם ליבות קפה? התחיל לצמצם אותם. לא עבר 3-4 חודשים, חפש את העשירי. יש מניין, אין מניין, מה קרה? שיעור של 100 איש. איך הגעת אם יש מניין? 100 איש היה לך. זה אומרים רבותינו, יהושע בן נון. יהושע בן נון הבין שהתורה הולכת גם ביחד עם התועבות, עם האכילה. אתה בשביל להביא את הציבור, אתה צריך לשמן את העניינים. אתה לא יכול להביא את הציבור ולחדות בהם כמו שוטרים. זה לא תלמידי ישיבה. יש כאן ישיבות שלא מחזיקים בהם במעמד. מבחנים, מהר, שבוע הבא כל החומר, נותנים לך דף. כמה נושרים? מלא נושרים. מה הרווחת? מה הרווחת? ואחרי שעשו את המבחנים, חברים שלי, אומר לי, אני לא זוכר כלום. הוא לא זוכר. הלכתי, ניגשתי, נבחנתי, תשאל אותי אם אני לא יודע כלום. אז מה העניין שאתה מלחיץ? מה העניין? מה? להפיל את החבר'ה? יש אנשים שלא מסוגלים, אז תפתח להם ישיבות, כי מה הרמה שלהם. למה? אז אומר הרב, אתה רוצה שבוא באהבה. זה הבעל שם טוב, זה החסידות, אתה שבוא באהבה לשיעור. אתה רוצה שהוא יבוא את הספסלים כמו יהושע, שהוא יהיה לפניך. אז מה צריך לעשות? להביא להם את האהבה. אתם שווים הכל. אין בעיה, בורקס, הכל יביא לכם. תראו מה השם מפנק אתכם, איזה מעדנים. רק דבר תלמד. יש אחד שלא יבוא. אילן, יש אחד שלא יבוא. נכון. זה יהיה חיילה של השם אמיתי. הוא יעבוד בורא עולם. וראה מחברים בשסע גידים. כן, אומרים רבותינו, יהושע הכניס ולא משה הכניס. כי צריך לדעת שאתה, ברגע שאתה מטפל בציבור, אתה גבאי. אתה מבוטל. אתה חייב ללכת לפי רוח של כל איש ואדם. וגם בגלל משה רבנו יפקוד הקדוש ברוך הוא על רוח האיש. יפקוד על... איך כתוב פה פסוק? יפקוד? על כל רוחות. איש על העדה. איש על העדה. אשר יוציאם ואשר יביאם. ראית? זהו. תרג'ום. זהו, ראית? זה נקרא מנהיג, רבותיי. זה נקרא מנהיג. כי אתה יודע שהם גם צריכים את זה. אתה לא יכול לבטל, זה לא דור המדבר.
זה לא דור לאה. זה לא דור שעכשיו אתה, לחם אבירים אכל איש, תביא להם מן. ברגע שכנסו את ישראל, זה בחינה אחרת. אתה צריך גם את השיפודים, גם את המנגל, גם את השקם, גם את הכל, את המזנון. אפשר בעזרת השם, כאילו סיימנו יום חמישי בעזרת השם, מה הוא יכול להביא לנו כמה מגדנות. מה סיימנו יום חמישי? מה מסיימים? יום חמישי, נו? מה הוא יכול להביא לשיעור כמה מגדנות. למה לא? שיהיה לנו משיכה אתה לשיעור. רוצה מה... מה סיימנו? אני רוצה שיישם את זה. בשמחה, אני יודע, ברוך השם, שהמקום הזה שופע, השתמש שבו בורא עולם. אז לא חסר, אם תרצו, נביא מה שתרצו. שבוע טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך, הזמן חלב, שניות. ראית? השתבח שמו. חשבתי שדקה, 10 דקות עברו. ברך אותנו. כשהשיעור טעים, אנחנו מעל הזמן. ברך אותנו. מי שברך אבותינו הקדושים, עם יצחק ויעקב, הוא יברך בעזר השם את כל הציבור הקדוש, כל עם ישראל, כל החיילים בצבא ההגנה לישראל, כל יושבי הצפון, שהקדוש ברוך הוא יבטא גם את הדינים, יבטא כל שונאינו, כמו אשר רעתנו, חרבם, תרבנו בליבם, וגבולות תשברנה, הם מכרו ונפל חונקם ותעודד. הקדוש ברוך הוא ישמור כל חיילי צבא ההגנה לישראל, כל כוחות הביטחון. אמן. ישלח את החטופים, ישלח את החטופים לבתיהם במהרה. הקדוש ברוך הוא משיח צדקנו, משיח בן דוד, שיכניע כל אומות העולם, ישמעאל ואדום ועמלק. בערב רב, וימלוך על כל העולם כולו, ויבנה בית קודשנו ותפארתנו וירון ברחמים, הימים האלה יהפכו לששון ולשמחה בעזר השם, ונזכה לישועה גדולה, אמן כן יהי רצון. ברוך מורי. אמן. אשריך.